רק מצד הנשומה. מצד הנשומה נקיים שלא יודעים מי יותר גבוה, מה הם עוד יותר מרחיק, מה ממשיך, מצד השורש, אב אחד לקלונו. אז מצד זה יכול להיות אב וסורק, אם בשורים של המים לכולם אחת. בוא זה כמו איכו, כפשוטו, כי זה לא שאתה אוהב מישהו אחר. מישהו אחר במתקושה לאור, אבל זה לא מישהו אחר, זה אתה בעצמך. וזה יהיה מובן הגמורה בשבס, זה שאומר לי לזוקן על קיים מצזי, זה יהיה כל התוירה כאלה. בידך פרישי. איזה כל התוירה כאלה. אז יש כל, יש דבר נקרא שבוע שבר, הרשם מסביר, זה שני פלושים ברשם קושים. אבל לפי מה שכתוב כאן, זה מובן. לומו. כי יסוד ושורש כל התוירים, אני אגיד בפה קודם, מה נקודה. הוא מדבר ככה. מה התמצס של כל התוירה, מה התכלס? שאדם יגביה עצור על החומר. להגביה לארץ הנפש על הגוף. אני קודם כל אדיק באופן כלולי, ואחר כך אני אפרט את זה יותר. זה הלוע ממטה למעלה, וגם המשוכה ממעלה למטה, והמשוכה לקוס פה למטה. ושניהם, איפה זה מתבטא? בהבס הסיור. מה זה נקרא להגביע להרוס הנפש? מה הוא אומר? הוא אומר בהתחלה, שמי שאצלו הגוף נבזה, נפשו עיקר, עוד יכול להיות אב ססור, כן? מה זה אומר? שיהודי שמזכח את עצמו, שאצלו הנב והנשומה זה העיקר. אפשר להסביר את זה, יש לזה הרבה הרבה דרגות. אז ברור שכדאי שיהיה אב ססור אמיתי אמיתי, זה מדרגה גבוהה. אבל בכל זאת, בכל דבר יש שזה שמץ מיני, בכיוון. יש השכתוב במשנה, בסוף קדישן, אני נברייסי לשם שסקויני. עוד יש מערב וורט. יש בגמור שתי נסחוס. הגרסה הרגילה בגמור היא אז אני שנברייסי לשם שסקויני זה גרסה אחת. יש עוד גרסה, שזה לא הגרסה שכתוב בגמרא, זה בצד כתוב לא שאני נברייסי לשם שסקויני נכן, אני לא נברייסי אלה שם שסקויים. מה הבדל בין שני גרסאות? אני רוצה להסביר את זה ככה. זה הבדל מאוד גדול. באופן כלולי, זה הבדל בין נפש אלוקית לנפש הבהמי. הנפש הבהמי הוא יש, הוא מחפש את עצמו. אבל כאילו שיהודי, אז מכאן תואר עם מצווס. לא כל כך הנלב של הכיס פה, גם הנלב של הבאמי. דוגמה, אדם יש לו כסף, נותן צדוקה, כן? יכול להיות בזה שתי גישות. יכול להיות גישה אחת, זה בדרך כלל רוב אנשים. יש לו כסף, ברוך השם, הצלחתי. יש מצווה, צדוקה, וגם סגולה להשאיר, צדוקה. אני הרווחתי כסף, ואני נותן צדוקה. אני יודע, זה בכל דבר. אני עובד במשך היום, יש לי זמן, בבוקר, בערב, אני כבר הייתי מלטוער. מה החיים שלי? החיים שלי חיים גרשמיים.
רק מה, כי אם שהיהודי שומר מצוות, אז אני נותן לקדוש ברוך הוא מה שאני צריך. אני נותן צדקה, אני לומד, אני מתפלל. יש הפוך. אדם מרגיש שיש הקדוש ברוך הוא, זה מה שיש, יש תורה מצוות. התפקיד שלי בעולם היא לשם יש זכויות, זה התפקיד שלי. שזה אני פה. אבל כאילו שאדם צריך לאכול וצריך לגשמי, זה מה לא צריך? צריך לאכול, צריך להתפרנס. אבל זה הכל מסביב לנקודה של שם יש זכויות. יש ברוך נתן לי כסף בשביל צדוקה. גם אני לקח מזה, גם אני נהנה מזה, אבל הכסף היא לא שלי. אני בעצם סך הכל, כמו גם בצדוקה, דרכי עובר את הכסף. אני כבר סיפרתי את זה, פה הרבה פעמים אוהל לי במשפחה מישהו, שאוהל לו כסף, לא יעשיר, אבל לא יעשיר, בוס כזה טוב. אז הוא נותן חוימש, אבל לא כמו כולם. הוא לקח לעצמו חוימש, וארבע חלק מהוא חלק לצדוקה. ככה עושה זה שלה. חלק ארבע חלק לצדוקה, חוימש לקח. כנראה שהחוימש הוא מספיק לו, גם כאן, הקפונים לתת לילדים לאכול לא מספיק לו. אבל זה מה הנקודה פה? יהודי מרגיש שהכסף הוא לא שלו, כשבוך נתן לו כסף. יש מה הרב הקודם מספר שם, שחסיד בשל דרב, תשהו יום שהרוויחו, משהו שהרוויחו, מסחר טוב, אז אמרו, בטוח יובה איזה שדר מהרב לבקש צדוקה. הם מראים שמה זה לכתי כסף. כי הם שם, יהיה מישהו שליח, שאתה יוכל לתת צדוקה. אבל זה בכל דבר, לא כל אחד יש לו כסף לצדוקה, אבל כל אחד יש לו בעולם שלו. מה החיים שלו? החיים שלו לכאן תורם מצווה. לשם יש זכויות. אבל יש גוף, הגוף לא רוצה לתפקד, לא נותן לו מה הצרכים שלו. מה צריך לאכול, צריך לישון. אבל זה הכל מסביב לנקודה. כן. לא, באירופה. מספרים על דברי חיים, כבר סיפרתי את זה הרבה פעמים. מספרים על דברי חיים, מספרים שפעם ישבו, דיברו, זהו מישהו שאומר על אחד מהגדולים שם, והגדולים לא יחוסית, אלא ליטאי. מישהו אמר לו שהוא מסמית גדול, לא תפוסי פימי מגרסה. ודברי חיים בסוף ככה אוהב את זה. הוא אמר, מה זה לתפוסי פימי מגרסה? מה, הוא לא אוכל, הוא לא שותה, הוא לא ישן. אין כזה דבר, פוסיפים מגרסה. מה זה פוסיפים מגרסה? אינם צריך לאכול ולשתות ולשום. אז זו שם נכד של הבני סוסכה. הוא אומר, הסבא שלו היו לו פוסיפים מגרסה. הקילה שלו היו תוירה, השינה שלו היו תוירה, מה שעושה הכל היו תוירה. זה לפוסיפים מגרסה. אבל מי שאוכל וישן, מה זה פוסיפים מגרסה? אז זה אותו נקודה. אדם שהחיים שלו תוירה מצווה, וכל מה שהגוף יש לו צרכים, אבל גם זה, שם שמיים, ברורים, אבל זה לא פשוט, הוא חי, אני יהודי, צריך ללמוד, צריך ללכת לשיעור, צריך ללכת לשיעור, צריך ללכת צדוקה. הרווחתי כסף, ברוך השם, גם כשברוך צריך לתת קצת. זה בדיוק הפוך. הוא מרגיש שהכסף לא שלו, כשברוך נתן, כדאי שהוא חי לצדוקה, כשברוך זיכה אותו, הוא יגיע בצדוקה. ואיפה של הארך וזה הרבה, איך מה? זה הכיוון. עכשיו, בזה יש הרבה דרגות, יש הילר הזוקן, שאול לך לאכול. יש בי דרגות בי סוף, זה השתי גרסאות. יש אני נברא איסי, אני פה. לא מה אני פה, אני לא שם שזה כהן. יש יותר מזה, אני לא נברא איסי. אני לא פה בכלל. אבל מה אני לא פה, אני כן פה. אלה, לשם שזה כהן.
אין שום דבר אחר, רק הנשמה של כהן. זה לא פשוט. הרב אומר, גם זה גרסה באמת בצד, כי זה לא דרך הרגיל, זה אדם רגיל, ביינינה, לא כך שייך לזה. הקופון, כמו שבשלימות, אבל לא. זה פשוט נפש עיקר וגיף וטוב. ברור שיש בי הרבה דרגות, אבל זה מה שאומר כאן. אם אדם אצל הגוף העיקר, לא שייך שיהיה את השני, באמת. כי כל אחד שונה, וכל אחד יש לו הדעות שלו, וכל אחד יש לו הטבע שלו. אבל אם אתה מסתכל על הנשומה, מה זה מסתכל על הנשומה? איך מסתכל על הנשומה? אדם שהוא חי נשומה, אז הוא לא רואה את הנשומה, זה החיים שלו. הוא חי חיים רוחניים, חיים שלו תוארים מצרס. אצל הגש מסך הכל המצוי, זה לא תכלס. אז הוא יכול, אז הוא מסוגל להסתכל גם על השני ככה. הוא לא רואה את הגוף, הוא רואה את הנשומה. אדם רואה מה שהוא חי, זה מה שרואה. אז אם אדם חי רוחני, אז הוא יכול להסתכל על השני רוחני. בהלכה שבת הלוכי, חי נעשה את עצמוי, אדם שמוציא בן אדם חי, הוא לא חייב. אתה מוציא בן אדם, אתה מוציא מחט, אתה מוציא מייכל כגרויגרס, משהו קטן, אדם חייב סקילה. אם עושה את זה ביידן בעשרו, חייב סקילה, הכפון מחט את בשויגי. גם משהו קטן, גרויגרס. אתה מוציא בן אדם שהוא 200 קילו, הוא לא חייב כלום. אז כמה גרמים הוא חייב חטס, וחייב סקילה עם הביידן בעשרו. מוציא בן אדם הוא ענק, הוא לא חייב שום דבר. כי לא טלטל. מה זה לא טלטל? יצא בן אדם 200 קילה, מה לא טלטל? כן, לא טלטל. הוא יצא בן נשומה, לא גוף. הנשומה לא חייב, חייב על גוף, לא הנשומה. לא יצא רוחני, זה לא חיל שבס, גשמי זה חיל שבס. מה זה גשמי? יש פה גוף, 200 קילה, מה לא מספיק? לא, לא חייב, בגלל שהגוף בוטל לנפש. לא חייב. יש הדוגמה שמוציא קיילה, זה דוגמה שכתוב בלכיתה תורה. אדם מוציא קיילה, יש בו אוכל פוחס מקשיר, אתה מוציא כלי הסיר כדי גדול. אז אומרים שמייכל פוחס מקשיר, אם הכלי לשרתת, בשביל לשרת את המייכל, אתה לא חייב על הכלי. כי לא יוצאתי כלי. מה לא יוצאתי כלי? לא שיוצאתי כלי. לא, אתה יודע את המייכל. והמייכל, אם בשיעור, אתה לא חייב. כי הקיילה הוא טופל. וגם בחיים של אדם, יש יהודי שחי, החיים שלו יותר מיצס, הוא עושה כל הגשמיס. אבל זה הכל תפיילים לרוחניס. אז זה נפשי, עכשיו זה יש דרגות עד כמה ומה, ברור שזה בלי סוף. בלי סוף דרגס, אבל אדם שיש לחיים וחיים גשמיים, לא שייך שיסח לו על שני בנפש, מה זה נפש מידי, גודלו עם הלוסה, זה הכל מילים בלי שום, אין לו שום משמעות. זה מילים, מילים מאוד יפות, אבל זה לא אומר שום דבר. לא, אי אפשר להרגיש את זה. זה צריך ליהודי שנפשי כרגיל וטופל. עוד בתניא זה כתוב, אבל כדי לקיים את זה צריך להיות יהודי שבאמת נפשי כרגיל וטופל. אז אם אדם חי ככה, הוא יוכל לסתכל לשני ככה. ועוד יוכל את האב סול אמיתי. עכשיו, זה תכלס כל התוירים. כל התוירים, מצד אחד, כבר הרבה פעמים מדגישים את זה, מצד אחד המייסי ויקר, זה נכון, אבל מה התכל של המייסי? גם המייסי עדיין לא הסוף. מצד עצמי זה מייסי, אבל יש גילויים, וגילויים זה לא משהו נוסף. זה חלק מהכוון העליון, לא דבר נוסף על הכוון. הרבה מדגיש את זה גם כאן בשיחות, זה לא משהו דבר, יש מייסי, נוסף לזה יש אב ויר, זה לא נוסף. זה חלק מהכוונה. חלק מהכוונה שהיהודי יתעלה, יתרומם על הגוף. בנושא למצמייסיס, יש מצמייסיס, אבל מה התחת של מצמייסיס? יש לושם ברמב״ם, רמב״ם. זה כתוב לכיתתו גם כן בהרבה מקומות, אבל פה כתוב בתניא, יסוד ושורש של כל התורה להגביע להרס הנפש על הגוף. זה יסוד כל התורה. זה לא מה... תחל של המייסה, אל תרמוד פה דבר מפרשם, יסטוריד ושוריד שכה, תוהל להגביע לעז הנפש. יש לו שמרמב"ם במוירה, ובחלק שלישי פרק ד'. תכלס התוירה כאילו,
בכל מה שקורל עושה, ממיצס עשר, מיצס לא עושה, טיפורים, מה, הכל, דובר איכות, והיא ירס השם. מה זה ירס השם? ביטלס. והיא אומרה, זה פוסל. ואוי אמרה, תשמע לעשות כל דבר התויר הזו, יסקסיב מסייפר הזה, לירו את השיים הנכבד והנוירו את השם הלקחו. זאת אומרת שכל מה שכותבתי בסייפר הזה, כל דבר התויר הזו, אקסיב מסייפר הזה, בשביל מה? לירו את השיים הנכבד והנוירו את השם הלקחו. רמבו. אתה רואה לנו, גם כמה. זה פוסק. מצווה אני שם את כל חיקמו האלה, לירו את הווי. אתה רב מפרש, מה התחל של כל התויר? להגיע לירוס הווי. זה מה שכתוב פה. זה יסוד ושואר יש כל התויר. עוד מצד אחד, מי סויקר, זה לא הסתיר. מתי שמי סויקר, כמעט אדם יהיה לרק רוח ניס, התחל סילם שחד לחוס פה למטה. אבל ביחד עם זה, צריך להיות להגביע להרס הנפש על הגוף. זאת אומרת שיהודי שלא מתויר מכאן מצוות 100%, ולא עושה בעבודה לזכח את החומר שלו, זה לא הקונה. חסר לו היסוד ושורש כל התואר. כזה יסוד ושורש כל התואר. זה מה שרמב"ם אומר. מה התכל של כל התואר? מה כל עשר ולא עשר? מה, למה חותרים פה? וזה מה שכתוב בפוסק. כל דבר התואר הזויס, הקסיבים בסייפר הזה, לירו את השיים הנכבד והנוירו את השם הלקחו. יתחל את כל התואר. האדם ככה רגוע, קם בסמייסס, הכל בסדר, אני אכתפן כל יום שני זוגות, טל שחן מנחם הערב, עדיין, מאוד מאוד רחוק למה שצריך להיות. צריך לעבוד, אדם צריך לזכר את הגוף שלו. זה מה שאתה אומר כאן. ויסוד ושורש כל התורה. נו, יש למי שהאור משהו להגיד? מה אתה אומר? הנשמה לך והגוף פעלך? אני לא שומע. והנשמה לך והגוף פעלך? מה זה? שם הלך, הגוף שלך. למה עשו את זה בזה? וגם זה א', זה הלוע ממטה למעלה, אחי הוא אומר, וגם להם שחרר אינסוף, לוחי בכנסת את הסרור. להם שחרר אינסוף, זה המשוכה. יש הלוע, ממטה למעלה, מה שדיברנו, ויש המשוכה. להמשיך ללכוס, אלף היא להלס הנבש, הגוף, לזכח את הגוף, להגביע להלס הנבש, מעלה, מעלה, עד יקר ושור שזה כל עומן. אחר כך יש להמשיך. עכשיו, אז מה זה הלס הסור? בכל המצוות, זה התכלס של המצווה. המצווה להניח תפילין. המצווה הסיקה, המצווה וכאן במייסה. בהאוויז ישראל זה המצווה. יש לכם המצווה אחרת. אז זה שונה מכל המצוות. זה מה שאומר כאן. בלעד זה אידך פרישי זיל גמור. זה כל התורה. פה יש לך הכל. זה הקודש של האוויז ישראל. אחרת להן האוויז ישראל בכלל. בשאר הדברים יש מצווה. מה התכלס של המצווה להגביע? אתה מניח תפילין לומר, שעבוד המולך בלב. פה, זה המצא, להגביע לארץ. זה מצד הלא, אשר המשוכה. וגם להמשיך, אוי לה, נסוע בריך בכנסת ישראל, כמו שזה בוא לכמה. דהיין, במוקר נשום את כל ישראל, למהה ביחד ביחד. אנחנו אומרים, לפני המצווה, זה בכבד, לא אומרים את זה כל הזמן, כל מצווה, לא אומרים את זה בבוקר. לשי מיכי קיצ'י בריך השכנתי. אז מה זה קיצ'י בריך השכנתי? אז קיצ'י בריך זה סויב כל האומן,
בלי גבול, שכינתה יודעים, אמרת לנו, זה גבול. בצורך למה שאתה בלי גבול, אתה גבול. אז מה זה שכינה? שכינה זה שוילש נשום הססור. זה שכינה. אז בצורך ליחד, למה שאתה בלי גבול, אתה איך הגבול. אז מה זה אומר? להמשיך ולעשות בכנסת, זאת אומרת כנסת סוער, כנסת סוער זה ספירס המלכוס, שזה ממלו קרלמי, במוקר נשומת קרלמי סוער, זה ספירס המלכוס, זה נקרא מוקר נשומת סוער, להמשיך שם אתה בלי גבול. זה לא יכול להיות רק אם יש אחזס. למהב איכות באיכות דווקא. האיכות נמשך לתוך מלכוס מתי שיש שם גם כאן איכות. ולא יקיד שישפיל את חס ושולם בן שומס, יקיד שביכל ישר בשר פוגן. יש כלל, שהשבוקר לא ישויר בשר פוגן. זה כמו שלמדתם דרך המצחו, בהם אסור שיהיה בלמום, כהן אסור שיהיה בלמום. שלימס, כבר נמצא, כבר הוא שולם בתחת השלימס, איפה הוא שויר, איפה שיש שלימס. אז מתי שיש בעם מסוע אחדס, הם כולם מתאחדים, אז פה, כבר ישויר. אז זה גם כן, בשער מצווס, זה כאילו המצוי להגיע לזה. פה יש אחדס, זה המצווה, שיהיה אחדס. בוא, זה כבר כשורה. למה רק בבאום שאמרנו? למה רק בבאום שאמרנו? לא, זה שם יחד. אני נמשך לכל היום. אתה יודע, יש כאלה שמפקפקים בכלל להגיד את זה. זה הקרון של... נו דיבידה, נו, זה מדויה, הוא אומר אותך. בסדר, אבל לא צריך להגיד את זה, אבל מאמינים שצריך להגיד את זה. אתה שואל את זה, לא אומר, לא כל יום, אז אני אומר לך, יש כאלה שאומרים שבכלל לא צריך להגיד את זה. יש כאלה מהגידים לי. הספרד, נכון, יש איזה מחלוק מן הקוצה לקוצה, כי החידה מאוד מאוד חריף נגד נו דיבידה, בפרט הזה. הו-הו, הם לא מאוד חריפים. עוד מסתם מצד החידה, זה התפשם את הספרד, מה? נויד בידה, נויד בידה עם פורסם. לא מכיר את נויד בידה. זה תשובה, יש תשובה, הוא כותב די חריף. צדיק עם יאיר חיבום, כך כתוב בתשובה. הוא כותב צדיק עם יאיר חיבום. הוא כותב אכסידים, יקוש לי בו. ככה הוא כותב, אחי, פיסו, אז הבן שלו תיקן את זה, אז תיקן את זה פוישים מקוש לבא. אז דוד אומר, אני עשיתי מפוישים חסידים, מה אתה עושה חסידים פוישים? אני עשיתי יותר טוב. אבל הוא נגד זה, אבל יש לו נגד זה, יש מבעל מנחיים, יש תשובה על זה, ויש מחיד תשובה נגד זה, אמרות, יכול גם עליו, יש עוד. אבל, לא, אני אומר לך, אתה אומר, לא אומרים כל, יש כאלה שם נגד, אז יש כאלה שאומרים את זה כל יום כמה פעמים, בספרדים עושים את זה כל תפילה, לא? כל מצווה, כל מצווה. כל מצווה? כן? אוקיי, יש כאלה שאומרים את זה, רק... מה? אם אומרים רק דבור שום על זה, זה נמשך לכל היום, שיגידו לתפילה. לא אומרים דבור שום על זה, לבנות תפילה, ואיזו ידע, ככה עוד רבי סידר את זה, בסדר. אבל זה לא משנה אם אומרים או לא, תקשיב, בחב"ד לא אומרים אני מאמין, אבל כולם מאמינים, לא? לא אומרים אני מאמין, בסדר, זה כבר משהו טכני, כן להגיד או לא להגיד, בסדר. אבל להאמין צריך. כן. בדיוק, נגד זה, זה שאומרים שם יחד, הוא אומר שזה לא טוב להגיד את זה. הוא נגד זה. אבל משתמש במיליציה. נגד מה? נגד מה? החסידים הנהיגו להג לשם יחד. ואני לא הביא, הוא עושה נגד זה. טוב, זה צריך להיות הרצ'יב, בוא נדור את זה עכשיו. אני אמרתי דרך אגב, כי אתה אמרת לא מלא כל פעם, אז יש כאלה שם בכלל נגד זה. אצל הליטים לא משם יחד. בכלל, כן. זה רק הספרדים אומרים והחסידים אומרים.
כמו שכוסי, ברכייני, וביני, קלוני, כאחד בו פניך. אז מתי? ברכייני וביני, מה זה ברכייני? ברכייני זה המשוכה. מתי שזה כאחד. כמו שדבר מוקמך בריחס. בקיצר, אחר כל הביר הזה יוצא שמה שהילל אמר, זה פושט כפשוטו, בלי שם הגזומה, זה כל התארה, שיחדס. מה שבמין האחדס, אז מה כבר השפעות מהמילה? אז בכל לא שורה, זה דבר מבילים. ואם אין האחדס, אין שער, אז כל התורה כולה, שער, כל התורה, זה לא גולניש? גולניש, אין גולניש, אבל זה בעיה. בכל לא שורה, כאלה שבכל לא שורה, צריך. תקשיב, אמרל מסביר, זה כתוב יצא גם בחסידות, אבל אמרל מסביר ככה בסגנון שלא יהיה ככה יופי כזה, בעי שעני נחרה בסינס חנם, כן? סינס חנם, כן? סינס חנם זה לא הווייר הכי חמורה, זה שהבידור גדול שפיך, זה הרבה יותר חמור. הוא אומר, בעי שעני נחרה כאוינש, בעי שעני לא בלעל אוינש, זה סיבב מסיבב. ברגע שאין אחדס, אז בואו מסתלק משם. אז סינס חנם גורם שהקבח לא יכול להיות שם. זה לא עונש היה. זה סיבת מסיבת. מחלוי כזה דבר נורא מיום. אוקיי, פה נגמר חלק אחד מהפרק. שפה מתחיל עוד קטע. מה זה הביטחון שלנו? פה יש שיח עם הרב הזה, כי הרב מסביר, אני אגיד לנקוד בקיצר, הרב מסביר ככה, כי אם אתה מגביר הנפש על הגוף, מה הגורם לאו סול אמיתי? כי למעלה בשורש, שם אב אחד לקלונה. אז יש מי ידע גדול, פה דיברנו את זה לפני שבועיים סתם. מי ידע גדול למלוא סום, זה עדיין לא מספיק, כי זה עכשיו. מסימו איזה, עוד יותר גבוה, יש שלוש דרגות פה. מי ידע, זאת אומרת שיש מה לא שם, יש יותר גדול או פחות גדול, אבל מי יודע? אחר כך יש יותר גבוה, מסימו איזה. כולם מסימו איזה, אין גדול או קטן, כולם מסימו איזה. יש עוד יותר גבוה, אב אחד לקלון, שהם אין בכלל הבדלים. כמו באדם, יש הרמה חייב לסוג גידם, לפני שנולד, אז טיפס האב שם הכל באחדס, ויש במוח האב שם הם בכלל חלוקים בכלל. אז כדאי שכל מה שיותר גבוה, אז האחדס יותר, יותר, יותר חזק, יותר אחדס. וכל מה שיותר אחדס, אז יותר האב סיסול. מה לא נותן האב סיסול? הפירוט, כן? אז כל מה שיותר למטה, יש יותר פירוט. כל מה שיורדים יותר, יותר הפירוט יותר גדול. אז פה גיפס מחלוק, אז קשה להתאחד, כי זה גם, יש פירוט. עכשיו, כל מה שיותר גבוה, אב זה יותר גבוה. כדאי שלהגיע לאב סול אמיתי, אתה יכול להגיע לאב אחד לקלונו. אז הרב בהתחלה אומר שנפש איכר. נפש איכר וגיב התופל, זה עדיין לא מספיק. נפש איכר וגיב התופל יכול להיות, בסדר, נפש איכר וגיב התופל זה לא מדרגה כל כך גדולה עדיין. טוב, גם זה יש הרבה דרגות, אבל יהודי שיש לאיכר הנפש, אבל פה כדאי להגיע לאב סול אמיתי, צריך להגיע לדרגה של אב אחד לקלונו, זאת אומרת, עד איקרא ושלושה דקלונו. אב אחד לקלונו. אם יש מנגיע את הנפש, עד הנפש לא כל כך גבוה, אז הוא מתחבר עם אב אחד לקלונו, ואז כל יצור, אותו דבר. גלעדי אומר, מעלה מעלה, איקרא ושלושה דקלונו. אחרת, כל מה שיותר נמוך, יותר קשה להתאחד. כי יש פירוט. לא מהגופות לא מחברים, כי יש פירוט. כל מה שאני יותר נמוך, הפירוט יותר גדול. כל מה שיותר גבוה, אב זה יותר גדול. בגלל זה עיקר ראש, כי יגיע לאב, אב זה אמיתי, אתה צריך להגיע לעיקר ראש של הקלון. זה השורש, שורש למעלה, אב אחד לקלון. זה בסדר, מובן? אוקיי. פה מתחיל קטע חדש. זה נושא, אם אתה תשאל כל בן אדם, את מי צריך, אז יש לאהוב ויש לסלוח, יש לאהוב.
נו, אז מי צריך לאהוב, מי צריך לשנוא? לא יודע, דתיים, אחרדים, זה צריך לאהוב. לא דתיים, צריך לשנוא. פשוט, כל אחד, אף אחד לא יגיד לך תשובה אחרת. אף אחד. תעשה משאל עם. אבל תראה, הוא עושה פה מפכה מן הקוצר לקוצר, בדיוק הפוך. הלא דתיים צריך לאהוב, עד הסוף. אם יש מציאות של לשנוא, זה דווקא אצל הדתיים, בחרדים. וכל מה שיותר חרדי, יותר יש עין של לשנוא. אם יש. למה יש גם שומן? בסדר שעוד נעשה סך הכל אמיתי, נגיע למסכונה שכמעט לא במציאות. אבל, אם כן, אז רק שום. זה מפייך. יש מקומות שמעת תגיד את זה, אתה תקרב לאבנים, אבנים. אבל אל תרב אומר, אל תרב אומר, זה מכריח את זה. זה בונה על רישיינים. מה, ואת החריידים, על ידי כתוב גם בסמאג ועוד רישיין. מה אל תרב, אני אגיד כבר פעם נקודה. אל תרב מסביר ככה. הגמור אומר בו, הוא מציע, אל תרב מביזי פרק למד. אמרצן גם זדוינס נחשלם כשגוגס. תמיד חכומם, גם שגורס נפש להם כזדיינס. כמה שימים, אתה יודע ללמוד, אתה עוד חוכם, אבל למה אתה לא נזד? המון אפשר לא יודע. שמה? נכון, אפשר לנזד, כן. אז זה מה שאתה מנביר פרק למד, בגלל זה הווה השפליך בפני כל אודם, כי אתה עוד חוכם, והוא לא, אז אתה מסתכל לו ממה ללמדת, בדיוק הפוך, הוא אמור, מה אתה רוצה ממני? אתה תעמוד חוכם. ככה מספרים על אחד שופיים, ככה מספרים, שנתה שיתחות שם כל הצורס, אחד מהמשפיעים, היה המשפיעים החשובים, היהודים מאוד פיקח על פי הסיפורים. אז פעם היה ששבס הולך לבית כנסת, לישיבה, להתפלל, אז כבר התחילו כל הצורס, אז היו שם יהודים שלא עומדו בניסיון, פותחי חנויות בשבת. היו עם הלחץ, אתה אמר משולה, לא כאן חנויות בניסיון. אז הגיע, הלך להתפלל, בדרך ראה מישהו שפותח חנות בשבת. אחרי שבת, אחרי התפילה, התוועדו, אז התחיל מאוד לפקוט. שבדרך ראה יהודי שהחיל לשבת, והוא, הם כולם חושבים שהוא בוכה על זה שיהודי הזה החיל לשבת. הוא סיפר את הסיפור הזה, ‫אז הוא אמר, ‫אני ראיתי היהודי הזה, ‫אז יכלתי לסבור עם בעצמי. ‫הוא מחל לשבת, ‫אין לו מושג מה זה שבת בכלל. ‫הוא יודע מה זה שבת. ‫אני יודע מה זה שבת, ‫אני אמרתי חסידס, ‫אני יודע מה זה שבת. ‫ואני מתנהג בהתאם לאידיאה שלי, ‫ככה אני שומע שבת, ‫אז אני מחל לשבת. ‫אז הוא בוכה על זה ‫שהוא מחל לשבת. ‫זה שראה יהודי פותח חנות שבת, ‫זה יורה אצלי, לעשות חשמה נפש שהוא בחר לשבת. אז הוא בוכה בהתוועדות שהוא בחר לשבת. זה בעצם מה שכתוב פה בתניא. אותו יהודי לא ידע כלום, הוא לא יודע מה זה שבת. אז מה אתה שונא אותו? מה שבונה פה זה בעיקר, אומר את החריידים, אז זה כתוב כבר לפני החריידים. בכלל החריידים הוא מלקט מראשונים, אז פה לא מציין את זה, אבל זה כתוב בראשונים. מה שכתוב בגמרא בפסוחים, שאדם רואה בחוויה שחוטו מצווה לשנוא ישראל, זה רק אחר שהוכיח אותו. אם לא יוכיח אותו, אי אפשר לשנוא אותו. אז מה תראה במסגר פה? אז מה פשוט אתה שונא את הלא דתי? אותו לא ישך להכיח בכלל. מי מותר לשנוא? אותו יהודי ששומע תורה מצוות. ושייך להגיד את תוכחה, והוא לא שומע. הוא חווה לו בתורה מצוות, הוא ידע ללמוד, הוא שומע מצוות, והוא מסוגל לקבל תוכחה. וקחת אותו, ולא קיבל, עכשיו הוא מייסט. ואתה יוכל לשנוא אותו. האדם שרחוק מכל הדברים האלה, הוא לא יודע מה אתה רוצה ממני, הוא לא מבין תוכחה, הוא נשאר לכל הדברים האלה, אז איך אתה שונא אותו? מצווה לשנוא ישראל, אחר שקיים תורכה, איך תכף זה מסכו. אז אדם לא דתי בכלל לא שייך, ושייך להכריח אותו, באמת, ושייך לשנוא אותו. כל עוד שהוא לא הכריח אותו כמו שייך. אז זה לא פעלה.
זה על הדתי, על לא דעת, את לא צריך להגיע לזה, כי אני חושב שאך להכריך אותו. הוא לא יודע מה אתה רוצה ממני. לך, ברחוב, תסביר ליהודים, תגיד את הוכחה, לא אומר, אתה לא מניח תפילן, אתה לא יודע שתפילן, אני ממשיך מויכם, ותפילן, אתה לא יודע מה אתה רוצה ממני. שמה צריך להניח תפילן? הוא צריך להגיד ממך. לא יודע מה אתה רוצה. אבל מה, יש להניח תפילן, בסדר, אבל הוא לא יודע מה, הוא לא מבין מה מדבר מה אלו. הוא לא מבין. עוד לא ישחק תוכחה. ואם אין ישחק תוכחה, עוד לא ישחק הדין של מי צריך לסנוע יסוי. זה מה שאתה מסביר. בואו נראה בפנים. מה שקורסי בגמורה, שמי שרואה בדיר רב חיים, שיכול תמי צריך לסנוע יסוי. וגם לא ימד הרבי שיסנאי. נו, איך זה מסתדל? אנחנו דיברנו שצריך לאהב כל יהודי, אלה מכות נבד גודל, כן, כולם כל אחד. נו, אז הגמרא כתוב הפוך. אז מה מסביר? זה דווקא בחווי רוי, היינו בחווי רוי בתוי מצווס, רוי בחווי רוי. ואל תראה מפרש, מה זה חווי רוי? מי זה חווי רוי? מה זה חווי רוי? שולחן שלו? לא. חווי רוי, הפשט חווי רוי בתוי רוי במצווס. נו, אתה מתחכם. הוא ידע ללמוד, מקיים מצוות. וכבר קיים בו מצווה חייך את המסכו. ומי זה המסכו אם שיתחו בתור מצווה? אדם שלא יתחו בתור מצווה, הוא שייך להכיר בכלל. הוא לא יודע מה אתה רוצה. הוא לא יקבל. יאב, בגין לו שאו מחטו, ואז הוא מייזד, ואו שייך לסנא אותו. אז מה אתה אומר כאן? שצריך להיות חווי אלוהי, מה זה חווי אלוהי? חווי אלוהי בתור מיציס, לא סתם חווי אלוהי. ועוד תנאי, שאחר תוכחה. אז שני תנאים. שיהיה חווי אלוהי, בתור מיציס, וקיימת בו את תוכחה. אחר שקיימת בו את תוכחה, עכשיו, בזודן. אז בעצם יש שלוש תנאים. תוירה, מצווס, יח, תוירה, מצווס. יש לך חבידה לשלוש. ותוכחה. נכון שהוא תלמוד חכם ומזלול במצווס, לא אומר שאומרים שיח תוכחה. הוא לא מוכן לקבל. פה קיימת וחייך תחייך. ומי שייך תחייך, מה אומר החריידים? החריידים אומר שרק אחר שקיימת הוא חייך תחייך. אבל מי שייך החייך תחייך? רק במסכו. כי לא יקבל. אז הוא לא ימי זה. ממילא, אסור לסנאי זה. אני מה שאלת רב אומר כאן. מה? מה מתקיים באמת? בחלק השני פה, אתה רבי יגיד שאפילו אלה שהם מצווה לסנוע אותו, גם כאן לא הכוונה ממש לסנוע אותו, זה לא שאין אהב מצווה ואהבתו. גם אני לא אומר שהוא אהבתו רך כמו יכול. אבל יש גם מצווה לסנוע. אז אתה רבי, איך זה שאהב אותו חלק הטוב וחלק הרע, בסדר, זה עוד מנקודה. אבל אלה שהם לא שייכם לתאר מצווה, שום נשאר בכלל יש עשרים בכלל. לא רק אין תוכחה. אם אין תוכחה, זה אין סינא. עכשיו כתוב כבר באחרונים, יש תשובה במרם לבלין, גם במרם לבלין כתוב כבר יש תשובה. אז יש כאלה פה שאומרים, שכתוב גמורה, גמורה, הוא אומר לפני פעם שנה כבר, שאין בדור הזה מי שדאי להכיח. אז כל מי שתוכח לשייך היום. תוכח לדעת איך להכיח. זה לא פשוט. אין בדור הזה מי שידע להכיח. זה לא שאתה גמורה. זה לא פשוט. ידע להכיח כדי שיתקבל, אפשר לצעוק, אבל ידע להכיח שהדברים יתקבלו, לצורך זה פסיכולוגיה יש להם מה. איך דברים יתקבלו. זה לא פשוט. אז מה זה אמר תורת תוכחה? אתה לא אמר תורת תוכחה. אתה לא יודע איך להגיד תוכחה בכלל. מה, איך אמרת לי? אבל חוץ מזה, יש פה שתי דברים. מצד המקבל עם מצד המשפיע.
תוכחה שייך לאחד שהוא כלי לקבל תוכחה. ומצד המשפיע צריך לאחד שידע להגיד תוכחה. אז אין לך שני תנאים אלה. זה מאוד קשה. אז חפץ חיים טוען, מה הביא זה בשם אחד בדור הסלפונוב, שבשם בכלל, וזה בעצם גמור, הוא אומר, שלא שייך תמכים. היום כל הדינים האלה לא שייכים, כי אין מי שידע להכריע. הלושנה, זה לושנה גמור כבר, אבל הוא אומר, זה למה עובד, זה התפועס ככה למעשה. יש שם סוף חוץ, סוף, יש ספר אהבס חסד, החוץ חיים. בסוף יש שם טבלה, מרגניסת טובה. כל מיני פתגמים כאלה, כל מיני, הוגוס טיילס. שום, סעיפים כאלה, עוד סעיף, עוד סעיף. שום מה הביא? אחד, בלינר, ביוניסם, בלינר, אומר שדור של אופונייני. ‫בנר שהוא מוגדל הגוער, ‫ככה מנהמד את הראש. ‫אבל חופץ חיים הביא אותו בספר שלו. ‫מה מסכונה? ‫-אה? ‫מה מסכונה? לא להופיע? ‫מישהו מדבר שמתחילה? ‫לא, לא, לא, זה לא משלה לכם. ‫לא, לחומר לא, אבל לכולה. ‫אתה לא יכול להכיר, להגיד, ‫לשנוא אותו, ‫כי אמרת לו את החוכה. ‫הוא אולי את החוכה לא כמו שצריך. ‫מאיפה, מי אומר לך שמעת? ‫תפתח שם החלון, שאין מה. אה? אנחנו לא מושלמים, אנחנו משתדלים להיות בסדר. לא, אבל אתה לא יכול להגיד, אחריידים אומר, וזה כתוב לפני אחריידים כבר, שמה שכתוב בגמרא, שמצווה לשנוא ישראל, זה רק אם קיים תבואין. אחר כך תכנס למסכו. לפני שהוכחת אותו, לא ישך לשנוא אותו. מה פה מסמג? אם ראו אודם באודם דבר הוויירת, ‫והכיחוי פעומים רבויס ‫ולא יקיבלוי, ‫אז מיטלס נויסוי. ‫דלו שזה הסמאג. ‫מה היו לפני זה? ‫אין לך חרדים. ‫גם בחינה כתוב ככה, ‫בסינס הרשו עם עין בייסר, ‫אלה מיטלס נויסוי. ‫נכון, אבל יש תנאים. ‫כל התנאים האלה, ‫דולגים בכל הפתגומים האלה, ‫הם... לא כמחצי, חצו הדברים. יש מצווה, אבל יש תנאים במצווה. אחר שכי יכול לשים על חתום ארבע פעמים, ולא רוצה לחזור. אבל עוד אמרו שעין בקבל תוכחה. יש פה משני כיוונים. אתה צריך לדעת איך להכריע, וצריך להיות בן אדם שמקבל תוכחה. אתה יודע אבל על הלב שלא מקבל תוכחה בכלל. מה היום אמרת? אמרת לו, מה היום אמרת לו? היום מקב את החוכה בכלל, אתה לא בא להכיר. אז מה זה הוכחת אותו? לא הוכחת אותו. אז זה מצווה לשנוא ישראל. זה פשוט טעות מעיק לכל המצווה לשנוא ישראל. אין כזה מצווה בכלל. זה איסר גומר, כי אין מצווה זה איסר. את מי אתה שונא? זה תנאי שצריך לדעת להוכיח. אם אתה לא הוכחת אותו, אסור לשנוא אותו. וגם אותו קרקד, אז זה מה הביא פה, מה תגיד זה פה? מגניס את טובה לבלינר, שסינס הרשוי היא דווקא לאחר שקיים הוא במצל תוכחה. בדריים יש איסר לסנוי שום ראשה. האם בדריים שידעי צריך להכיח? כדרך הרוע. שדבור נשמועים, מסקבלים. מה? יש ספר אהבס חסד מהחובץ חיים. בסוף הספר יש שם טבלה כזה, לא תלחמן, זה... מרגניסה טובה, ככה אני אקרא, זה הכותרת. רי ולינר. אבל בזמנו שהוא כתב את זה, היה מסכימים, והם היו למתנים, הם גם ידעו תרומיצווס, הם שמרו תרומיצווס. אז אני אומר לך מה שכתוב פה, שום ראשה, הוא אומר מפורש, יש איסר, איסר לסנוי שום ראשה. כי אתה לא יודע, מה אתה מסכים? נכון, אבל אתה לא יודע להכיח. זה לא אומר שאתה צריך להתחבר איתו. אתה תתחבר לראשה, שייך בכולם. וזה הרבה דווקא הרבה, שהוא כל הכוח של אהב זול, הרבה מדייק, כתוב בתניא פה, אבל מי שעין חווירוי? מה זה עין חווירוי? חווירוי במה? בתורי מיצס, כי התחיל עם זה, חווירוי בתורי מיצס, עין חווירוי בתורי מיצס. ועין מכיר אצלה. מה זה ועין מכיר אצלה? הוא אומר כבר, עין חווירה. מה זה ועין מכיר אצלה? אבל זה רב אומר שאם הוא מכור אצלה, אסור לעבוד אותו. אתה צריך לתרח ממני, צריך לזהר. אם הוא מכור בזמנה?
הרב אומר, מי שעין חווירו, עין חווירו במה? שומה, זה אומר, הילל, אוהב סבריאס, אוהב סבריאס, כן? תורא אותו. מי שעין חווירו, מה זה עין חווירו? מה זה חווירו? בתוימץ? אם חווירו היא בתוימץ, אז עין חווירו היא בתוימץ, כן? ואז מה אני מכירב אצלה? מה אתה רואה מוסיף פה? מה זה אני מכירב אצלה? עוד רב אומר, שאחד שהוא כן מכירב אצלו, אפילו לא יחווירו בתוימץ, אתה צורך לזהר. אתה צורך לזהר, אתה סחב על ראשה. אם אני מכירב אצלו, לא יעזיק, ואתה יוכל להב אותו. אם אתה מכירב ואתה תאר אותו, זה מסוכן. מה, אתה לא מכיר בעצם, אתה צריך לאהוב אותה, אתה לא ידיד אותה, אתה לא שולחן שלך, אתה לא יכול להשיג איתה, אתה צריך לאהוב אותה, זה נשאר בנו. פיין, אבל. אבל ברגע שאתה מכיר בעצם, זה בעיה. אתה צריך לאהוב אותה. מותר לאהוב? לאהוב מותר, אבל להתקרב אליו אסור. זה שתי דברים. לאהוב אותה, אתה צריך לחסד, אתה צריך לעזור לה, יש לו נשומה, חלק לקיים ממה, יש לו נשומה. אבל ברגע שאתה מכיר אצלו, אז אהבה יוכל להביא אותו, להתחבר איתו. יש משנה, אתה תחבל לראשה. גם אהבה מסורת זה לא סתיר, אלא תחבל לראשה, אז משנה זה קיימת. זה גם כתוב במשנה, כמו שכתוב, יש מצווה אהבה מסורת, יש הפסק שאל תחבל לראשה, ברור. תודה קצת הגבול. זה מה שהרב אומר כאן. אם אתה מכיר אצלו, אז תשומר וזור, תזהר. אם אתה מכיר אצלו, אתה יוכל להב אותו. זה דבורים מאוד דקים. אז אפשר, זה צריך לזהר בשני קצוות. צריך לזהר גם בסינם, צריך לזהר גם בהבא צריך לזהר. צריך לזהר, לא... אם אדם שלא ימקיים תורי מצווה, להיות יותר מדי ידיד, זה גם מסוכן. צריך מאוד לזהר. אתה צריך למה מלמעלה לקרב אותו. אז אולי, לפעמים הולכים להציל בן אדם שהולך לטבוע בים, ועמד לעצמו ניבא בסוף. זה צורך בזהירות. אותו יהודי שאתה צורך ללב אותה, זה נגע, זה בשני הצדות צורך זהירות. לסנוע, זה גם כאן יסר, אבל גם לאהוב יסר. אם את רואה את זה בצורה לא נכונה, אם את מותר לך לאהוב אותו, מתי שאני מקרב אצלי. אבל ברגע שאתה מקורב איתו, הרבה אומר את זה. מתאים לאיזה קנאי. רב אומר את זה, עם כל אהב ישראל, זה לא סתירה. וגם זה לא עשה תוירה, אל תחבל לראשה. צריך לזה. אז אם אתה לא מכיר אם אצלו, אין סכנה. אתה לא מכיר את זה. אז אתה צריך לראות אותה. אבל רק כשאתה מכיר אם אצלו, אתה צריך לזה. הדבורים מאוד מאוד דקים. אמרנו שהם תופסים כל פעם בגולדברג ככה, תופסים איזה משפט. זה מכלול, יש פרטים. מסנאי חשם אסן כתוב. דורגים עם זה, כן, הקנאים. זה כתוב פרקורסם. אפשר למי על פיקוירוס, רגע, יש הלוך עשר כל דברים האלה. מה? נכון, אז מה הבאת הפוסק הזה? פיין. אבל מה, צריך, אבל צריך לדעת מתי ומי. אז הפוסקים אומרים שדווקא אחר שהכחת אותו. אז אשאל אם הכחת אותו. אשאל אם אתה ידע לחייך, אשאל אם הוא ידע לקרות חורה. אתה צריך שני דברים. אמרתי, לא ידע לחייך, אז אפילו הוא ידע לקבל. אם הוא לא ידע, אם הוא לא ידע לקבל, אז מה? למי אתה מדבר? זה כמעט לא שכיח. כמעט לא שכיח. ומי ידע להעריך את זה? למשל, אדם שמזל במצווה, אפילו הוא תוירה, יש לו, הוא יודע ללמוד. הוא כבר לא מעוניין בתוכך. מזל במצווה. נזל בתוירה, שולם בתוירה, ולם כמה מצוות. ועוד מזל במצווה. מצווה אחת הוא פורץ. ואתה אומר לו, מה קרה? הוא כן אדם שמסוגל לקבל תוכך. ולא מקבל, אז הוא מייסר. איך אני לא יודע, איפה יש כזה בן אדם, שהוא ניזר בתוירה במצווה, הולדה ללמוד, וניזר במצווה, יש דבר אחד שהוא לא עושה, ואומר תוכח ולא מקבל. זה כמעט לא מציאותי, זה בתיאוריה.
אתה צריך בן אדם שהוא ידע ללמוד, ושואב מן כל המצוות, לדבר אחד הוא לא נזר, ואתה אומר אותו לתוכך, ואתה ידע להגיד את תוכך, והוא ידע לשמוע את תוכך. אדם ששואב את הלמיץ, זה נכלל בדבר אחד, הוא לא נזר. זה לא מציאותי בכלל. יש אדם שלא... ברגע שלא שואב, הוא מזל במיץ, יש לך תם תוכך, מזל במיץ, יש כאלה לצערנו. זה כבר לא בקטגוריה הזה כבר. כי זה לא מסוגל לקבל את הרוחה. מה? זה הכוונה בחברו בתורה ומצוות כללי, אבל זה אומר ששם זה בינוני, שהוא לא מתנוע, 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 מדבר בתפילה, אני לא יכול לתת רשימה כזה ארוכה. קצת גנאי וקצת שקר בביזנס, קצת פה, קצת שום. אתה יודע כמה דברים כאלה יש? זה לא, בסדר. אדם, הוא לא יודע, אתה אומר לי שאתה לא בסדר, הוא לא יודע מה לא בסדר, הכל בסדר, הוא ידיע רשמיים. קשה לתפוס בן אדם שהוא יאמר, אתה תגיד לו, אתה מול חטואים ופשועים, אני מול חטואים ופשועים, שם יותר מיץ, מה אתה רוצה? יש רשימה ארוכה בספרים, מי שזה שעוד נדוש בקייבו, אתה יודע כמה דברים כאלה יש. כך תני פרי לחד, מה אתה צריך יותר מזה? כך תני פרי לחד, יש רשימה ארוכה. תפתח תני למה, תקרא שמה כתוב. רשימה ארוכה של דברים. אדם שמזלנו בכל הדברים האלה, רוב האנשים שאתה תגיד למה זה, בסדר, מה אתה רוצה? אני לא יכול, הוא לא מרגיש לא טוב עם זה. הוא לא מרגיש שאני לא בסדר. ממילא, הוא לא מקבל תוכחה גם כן. כמה הוא קושה לפעול שיהיה שקט בית כנסת לא ידבר? כמה זה קושה? כמה מדברים על זה? כמה זה קושה? אנושים לא מבינים, אני לא רוצה, אני אומר, אנושים לא מבינים שזה משהו נורא ביום, לא מבינים את זה. הדפי אתה אומר, הוא לא כלי לקבל תוכחה. זה מה שאני אומר. כי לא מבין את חיים ריסר. לא מבין. ממילא, אסור לשנוע אותו. זה צריך להמשיך להגיד, לא משהו לא, אבל... אוקיי, אנחנו שוב הבא נמשיך בזה, נו, כן, תגיד. אני שואל, אין אנשים שמדברים בתפילה, אם אתה תגיד להם, זה מקפיא עליהם, הם באמת הבינו שזה דבר שהוא חמור. הם יבינו. אז אתה יודע כמה פה... כמה פה... כן? אז אתה יודע כמה פה כאן דיברו על זה? מה אומרת על הלב בלשיעתו?